הכפפה הזאת היא כלום לעומת מה שאתה תשיג. אבל בשביל זה, אתה תצטרך לעבוד קשה. אתה מסוגל לעבוד קשה? כן. אני לא שומעתי. כן. כן, מה? כן, לילי. אז אנחנו מתחילים. Let's go. מה זה קשור לאגרוף? אם לא תעשה למסאז' תכף תקבל אגרוף. לספוג! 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 הכל בסדר שם? כן, בטח לאורי, זה בסך הכל רם ביום קיצי. אני לא מאמין. לילי, זה הגביע של אבא, זה אולי הדבר הכי חשוב לו בעולם. אנחנו בורים. אל תרים עליי את הכל, כי אני אקלף לך את הגבה. לילי, תטפל בהכל. גש למקלחת, תשטוף פנים. תחשוב טוב, יהיה רע. תחשוב רע, יהיה גרוע. לך, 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 לך. סירי, שומע? אה, חיים שלי. איך אני מתקן גביע בצורת כפפה שנשבר? קל, נשמה, אתה כותב? אבא מטפלת, עונה חדשה, עכשיו חינם ב-YesVOD Kids, ספריית טיניק.